3 משחקים. זה לא קל למאמן מליגת העל של 10 שנים לבוא ולרדת ליגה. יכלתי להימחק, ואני לא צריך לספר לכם את כל הסיפורים והמעשיות האלה. אחד הדברים זה הקהל. ראיתי את הסוג של הקהל. אני רוצה להגיד לכם שאולי זה חלק גדול מהאכזבה שלי וההתנהגות שלי שהיא לא ראויה, ותכף אני אגיד לכם את זה. כי עברתי קהלים בלי לפגוע באף אחד הרבה יותר, אני לא אומר גדולים, אבל עם אנשים שעשו הרבה יותר דברים לא אנושיים למאמן כדורגל, ולא הגבתי, כי זו דרך חיים שלי. כנראה הפגיעה שלי זה בגלל שהפועל רמת גן והאנשים שנמצאים בפועל רמת גן ככה הגיבו וככה הם מגיבים להתנהגות שלי. זה לא משנה בחילופים, לא בחילופים, או בהרכבים או לא בהרכבים, או באלף ואחד דברים אחרים. למה אתה... די. תשאיר את זה לנו, משפחתי, תשאיר את זה לנו. זה לא יפה עכשיו, אני חשבתי שזה האתר שלנו. שיחה... זה לא בסדר. לא, זה לא טוב. אני דאג לזה, אני מכיר את הבעל. אנחנו לא דאגנו. אנחנו נפטר אותך. אתה מכיר את כולם אתה. לא אמרתי. אני חשבתי שזה משהו שלנו. נו כבוד. נו, זה הכל. נו. אין לנו שיחה... עכשיו אני רוצה להסביר לכם משהו. אתם לא מבינים, אני אמרתי... היום קיבלת כרטיס צהוב. די מספיק! די כבר, הלו, נו. מספיק כבר, לך הביתה. שנייה. אל תגיב לו. לא מגיב, אני באתי לדבר. אתם צריכים להבין דבר מאוד פשוט, ובואו נוציא רגע אחד את הנושא של המאמן, אותי באופן אישי. בפועל רמת גן יש בעלים שאני מאחל לכל קבוצה בארץ, כולל המועדונים הכי גדולים, בעלים כאלה. אתם לא מבינים את משמעות העניין. יש הפועל פתח תקווה שעזב אותם הבעלים, אני לא רואה שמישהו עומד בתור לקחת אותם. תסתכלו מה קורה בכדורגל הישראלי. אם ניר ארקין, כשאתם פוגעים בי, אתם פוגעים בניר ארקין. אם ניר ארקין לוקח את הטלפון וזורק על המגרש ואומר, אני לא רוצה להיות פה יותר. אני לא רואה פה רגע אחד של נחת, גם שאני מנצח דרבי, זה הנקודה האדומה. הוא אמר כרטיס צהוב, הבחור הנחמד הזה, הכרטיס צהוב, עזבו תכף אני אספר לכם עליי. זה קודם כל הקהל של הפועל רמת גן מה שקרה היום. אני מדבר על ניר ארקין, כי אם בעלים של קבוצה ככה עושה, זה צריך להיות כרטיס צהוב, ואתם צריכים לשמור עליו בכל משמר. וכשאתם פוגעים במאמן שלו, במנהל שלו, במנכ"ל שלו ובשחקנים שלו, אתם פוגעים בו. כי הוא הביא אותי. הוא שילם לי הרבה כסף והביא אותי פה לכמה שנים. וכאילו אתם מביאים מחאה, נגיד אם... לא, כשאני אומר אתם עוד פעם, אני פונה לשניים, בסדר? זה לא אתם. לשניים, אני אומר זה אחד, שניים. שמגיעים לפה וגורמים לו ללכת. עכשיו, אני לא הולך לחנך אף אחד. לא הולך לחנך אף אחד בקהל. אני לוקח על עצמי היום את ההתנהגות שלי שהייתה לא הולמת. לא הולמת מבחינת הקטע, אבל אני כנראה באתי טעון משני דברים. הדבר הראשון זה כשאני בא לקהל של הפועל רמת גן, אני רואה בו כאילו משפחה שלי, ואולי זה הפגיעה שאני צריך טיפה לבוא ולהפנים את זה. סך הכל זה אוהדי כדורגל, כולם כמעט אותו דבר. ובית הקטע הזה שאולי חלקכם לא יודע, אנחנו בגלל 2, 3 או 1.5 ספגנו עונש של 3 נקודות על תנאי ו10,000 שקל. אז 10,000 שקל בואו נעזוב רגע, אין בעיה. 3 נקודות בליגה של קיזוז זה 6 נקודות. חס וחלילה עם אותו בחור שאולי שקילל אותי, יזרוק עוד פעם מטבע, הקבוצה תענש ב6 נקודות. אתם יודעים את זה? אז יכול להיות שגם בקטע שלי, כי אנחנו ישבנו ודיברנו על זה בשבוע האחרון, בגלל פרחח וחצי, הקבוצה ספגה עונש. כבד מאוד. אז יכול להיות שגם הקטע הזה שאני באתי ואני לא בסדר, עניתי פה, בגלל זה גם עניתי כמו שעניתי, אני מבטיח לכם פה כבר עם ועדה. אני לא עונה יותר לאף אחד, כמו שלא עשיתי את זה בעבר, תעשו מה אתם רוצים, תקללו. לא, שנייה, אני מדבר לוקח עכשיו באופן גורף. זאת אומרת, הדבר הכי גרוע. למרות שאני לא מבין למה צריך להיות פה דבר גרוע. יש פה משהו בהווה ובעתיד, אולי הכי טוב שיהיה במדינת ישראל. הפועל רמת גן רק מנצחת. כרגע לקחנו תואר אחד, היה ביד, תואר שני, אנחנו עומדים בפתח בתואר השני, והולכים לכיוון השלישי. חבר'ה, בואו נתעסק בדברים הטובים. בפועל רמת גן, השחקנים, הצוות המקצועי, צוות ניהולי, משפחה אחת חזקה מאוד. מי שחושב שכל רגע יחשוב שיכול להיכנס בעזרת מקורב כזה או אחר, טועה. ואנחנו רוצים אתכם איתנו בתוך המשפחה. אף אחד לא רוצה, אנחנו לא רוצים, אנחנו מתים. אתם צריכים להבין את זה. אתם מתים. וכשאתם פוגעים, אני עוד פעם אומר, ל1.5 או 10,
פוגעים בי, אתם פוגעים בשחקנים, יש פה שחקנים, אתם יכולים לשאול. וכשאתם פוגעים בשחקן, או במישהו אחר, אתם פוגעים כאילו גם בי. תפגעו, מה חסר? אנחנו היינו מתים היום לעשות עולה, מה שעשו לי הכוח במחזור הקודם. למה לא עשינו את זה? זה לא... שאלה טובה. למה אתה עושה שאלה טובה. האנרגיות, שאלה שמע. טובה. אני אומר לך ששחקנים אני אמרו לא לי באתי. בפנים אני שהם לא לא רצו ללכת בגלל שנייה. שפגעו בפרדי. אני לא באתי ואמרתי לשחקנים שמי שילך אני אעיף אותו מהקבוצה. אוקיי, מה כן אמרת? לא אמרתי שום דבר. החלטה שנייה. שלנו. הנה יש שחקנים, למה אתם לא שואלים את השחקנים? החלטה שלנו, השחקנים. אבל יש שחקנים. רגע, שנייה. חבר'ה, שנייה. 90 דקות עודדנו אתכם. זה נכון. רגע. תדברו, אל תצעקו, תדבר. בוא דבר. שנייה. אתה צודק. שנייה. אתה צודק. רגע, שנייה. כל מה שאתה אומר עכשיו, אתה... מי זה, פרימו? כן. והבחור הזה, כל מה שאתם אומרים, אתם צודקים. לא מגיע. אני אומר את זה, זה חורה לי וזה עצוב לי גם. אתם באתם פה עד 3, יש פה חלק שבא פה עד 3 בבוקר להכין דגלים. אני יודע את זה. נכון או לא? זה חורה לי, כן. אבל אני לא רוצה שזה יקרה. עוד פעם, אני שזה לא הוא. אתה בן אדם מבוגר שכבר... אתה הבנת? נכון, 50 שנה אני פה ו50 שנה אני אהיה עוד פה. או יופי, אני מראה לך לא 50, אני הולך ל-150, אני מסביר לך. מספיק, אל תתפסו.